לא, רגע, אתה צריך לשאול. לא, רגע, בוא נעשה את זה. מה אנחנו אומרים על החבר'ה? תשאלי שאלות, אז תשאלי שאלות. מה אנחנו אומרים על החבר'ה? לא, באמת. מה? בואנה. חברים. רגע, אנחנו צריכים לדבר בדיוק? כן, מה אתה רוצה למסור להם? רוני, אנחנו מתים עלייך! סוכרי במיוחד. סוכרי, היית גדול, תאמין לי, אין כמוך. בסדר, עכשיו רגע, אתה מצלם אותה? לא, אתה מצלם אותה רגע. מי, יוסי? אתה צריך לראות כשהוא בהלם. היום הוא לא בהלם, היום הוא הכי לא בהלם. כאילו... משוחרר, ראיתי. מה הוא עשה עם הרב? מה הוא עשה עם הרב? לא, ראית בחתונה. תשמע, אני רוצה להגיד לך שהוא היה ארוך רוח. היום הוא היה במיטבו, באמת. הוא עשה מאמץ קשה, תאמין לי, הוא עשה מאמץ קשה. מה הוא עשה עם הרב? בוא נגיד ככה. מה הוא עשה עם הרב? בוא נגיד ככה, או שהוא עשה היום... לא, תראה. או שהוא עשה היום מאמץ קשה, או שכל שאר החיים שלו הוא מתאמץ קשה, והיום הוא היה משהו. היום בסדר, היום בסדר. קצת שאלה נאיבית, איזה מין בית יהיה להם 5 ילדים. לפחות. 5 ילדים. בטח יהיה להם הרבה ילדים, מה קרה לך? רוני חולה על ילדים, אתם לא מבינים, רוני מת על ילדים. לדעתי 2. הם יהיו קסאכיסטים. לא, הם יהיו אוהבים. סוכרי יהיה בעל 10, יעשה כל בוקר קפה למיטה. כל בוקר קפה למיטה, סוכרי הזה. קפה וחביתות. זאת אומרת, סוכר. סביר להניח שאם יהיה להם שטיח, בדיאטה סוכרזית. סביר להניח שאם יהיה להם שטיח, רוני צריך לנקות אחריו כל יום, אבל אין בעיה. הקפה יגיע, שלם או ריק, לא ברור. רוני, בחייאת רוני, קפה כזה למיטה. לא, אבל רוני, איך עושים את זה? רוני, בואי תעזרי דקה. איפה הוא נמצא? באיזה ארון? יש פה ארונות? בכל אופן, אנחנו... אחלה חתונה שבעולם. אחלה חתונה. מה קרה לך? באמת. מבאסת, על האיסטו של חתונה. על האיסטו של חתונה, לא ראינו כזאת חתונה. בואי תתראייני גם. בואי. איך קוראים לך? שנייה. רגע. לי קוראים נורית. לא, תהי טבעית. קוראים לי נורית. נורית, את יודעת משהו על החתונה פה בפנים? כן. מה את יודעת? אני יודעת שהכלה מקסימה. נו. לפחות והחתן? החתן לא פחות. תגידי שנייה, אבל באמת עכשיו, את לא הכפילה של מדונה? ברצינות. הייתי רוצה. לא, כאילו, את יודעת שאת מזכירה את רגע, אז מדונה בואי קצת. תעשי לנו פוזה. לא, אני לא יודעת. אתם רוצים פוזה? יכולה לנסות לשיר רגע כמו מדונה? שאני אשאיר לא, כאילו, נראה לי זאת את הכפילה, שאת האמת עכשיו. זאתי, לא? אני לכפילה. לא, של מדונה. רוצה לבדוק עם הנקודת חן אמיתית? רגע, רוני, את זה יכולה הייתה לנסות איתו לעשות קטע של אתמול. מדונה? קטע של מדונה? שיר. יכולה לעשות סטרפטיז אם אתם רוצים. לא. אז חתונה. כי היא לא אתה תעשה. תסתכל על חברה שלך. אשתו. לא, אבל באמת, תני לה רגע קטע של מדונה. קטע של מדונה? נו. גם אנחנו... Like a virgin. נו, תמשיכי. לא, אתה תשאיר איתי. אני אשאיר איתך. תמשיכי ואני תתחילי. רגע, אני הולכת להביא. נו, 3, 4 ו... Like a virgin. אני אעשה סובי דובי, נו. אני יכולה לרקוד, אתה תשאיר. לא, אני לא יודע, לשירה את הכפילה שלה. אני הכפילה שלה במראית העין. החלטתי שאתה האיש הרציני בינינו. אני, ברכה של שבת ליוסי מכולם אבל. יוסי, אוהבים אותך, יוסי, אני מתה עליך, יוסי, למה התחתנת ועזבת אותי, יוסי, למה? איזה בן אדם. מה אתה אומר על הוידאו הזה? ככה צריך, מה זה? הרבה בחורות נשארו שבורות לב. שלום. הגעתי. זה בן. אבל אני לא אוהב שמצלמים אותי. לא, תזרום. זרום. לא, רק עם אחיתופל. מה דעתך לדבר? אחיתופל. רק עם אחיתופל. כן, תשאלו אותי, אני אענה. מה דעתך על החתונה? באמת. על החתונה? כן. לא יודע. חתונה רטובה. נחמדה או לא? wet wedding. כן. שתית הרבה? לא שתית הרבה? חתן נראה היום, גדול. עליי לציין שהוא נראה היום, והחתנה. רגע, תיתנו לי לענות. דני רום פה, הוא לא הגיע לחופה. הגיע מאוחר. אנחנו רוצים לשמוע הסבר. זה לא למה? באשמתי. לא, תסביר. אחי הגיע היום מארצות הברית, כן. ללוס אנג'לס. כן. כן. סליחה, לא, אתה לא מגיע לחתונה של המשפחה. והגעתי. מה זה הגעת? הנה, אני כאן. לא, יש לי עכשיו... הנה, עכשיו החסרנו פעימה. אבל הנה, למה לא הגעת עכשיו אנחנו בזמן? מנציחים את זה שהגעתי לכאן. תגיד לי, זה יהיה לפרומו? לפרומו? זה הבקרוב של הסרט. זה הבקרוב של הסרט? מי הוא זאת? בקרוב הסרט. תאמר לי, אתה מכיר את שטארק? בוא, שטארק.
זה הכוכב, זה הכוכב. האמת שזה הכוכב האמיתי. אני אפנה לו את הבמה. כן, אורי? כן. אני רק רוצה להגיד שלמרות מה שבני אומר, כל הכבוד לדני, באמת, כי כנראה שהיו לו אילוצים, ואם הוא... מצלמים רק אותך. בסדר, נדבר אליך, כי אתה טענת נגדו. לא טענתי. בכל מקרה, בגלל שהוא הגיע, אז מגיע לו כל הכבוד. שם לב שאני מחבק את אשתו. כן. של מי? אקס, אשתו אקס. של מי? הוא התגרש ממנה ואני מיד התנפלתי עליה. לקחתי אותה בכוח. מה שנקרא... Bésame mucho. אנחנו... מזל טוב. בהצלחה, זה קשה. שנייה. תשמע, יש לי טענה נגד המראיינת שטענה שהיא תראיין, באמת, ככה טענת, נכון? אמר, לא. תראי, זה לא חוכמה, קראת לנו ואמרת שתשאלי, אל תחייכי. סליחה שנייה. הוא בכלל היה בווייטינג ליסט של החתונה, הוא לא היה אמור לבוא. אני שמח שהעלו את הנקודה הזאת. היו לי מבחני גיבוש חמורים לקבל את ההזמנה הזו, באמת. ואחרי מאמצים, אני רוצה להגיד לכם שזה לא היה קל, ירקתי דם, ואני שמח שהגעתי, אני שמח שעשיתי את זה. אני תיקנתי את הטלוויזיה, זה לא היה קל, קמתי מוקדם בבוקר ועשיתי את זה. וזה הצליח, ואני שמח. I did it my way. רגע, מה קורה כאן? או יוסי! יוסי! משהו לעצמך, שתזכור את זה. יוסי! רגע. יוסי! עוד שנה. רגע, יש לי רעיון. רגע, אני מבקש מהחברים הטובים שלי... בוא נעשה את זה במעלית. שמע רגע. אני מבקש מהחברים הטובים שלי שכל כך הרבה מאוד שנים שחיו איתי וחיים איתי, אני מבקש מהם לרקוד